ביקור ממושך בשכונה חרדית בירושלים הזכיר לי כי שנותינו פה כמדינה חילונית, דמוקרטית מערבית, ספורות מאוד. כאשר עבדנו, עבדנו פעם, החומוס הכי מפורסם בעיר העתיקה היה של אבו שוגרי ברחוב הגיא, אבל בשנים האחרונות, אלה שאינם ירושלמים עולים דווקא לחומוס לינה. לא מעט עיתונאים מרגישים חוסר נחת בימים האחרונים. האורחים שלהם הורו להם לעמוד במשך היום מול הבית של המתלוננת בפרשת האונס הקבוצתי בצפון תל אביב במטרה לתפוס לשיחה את אחד מבני המשפחה או לצלם את בני הבית מנחם הורוביץ קנה דירה ברמת גן בפרויקט יוקרה חברת הבנייה קיבלה ממנו אישור לפרסם את דבר הרכישה מה זה עניינו של מישהו ולמה הורוביץ בכלל הסכים? שונא דירות חדשות מת משעמום בין קירות גבס, זה כמו לחיות בתוך הונאה של קבלן, נוכל, שמנסה להשכיח ממך את העבר תמורת סכום נאה. במאי, עג'מי אומר, אומנות לא מייצגת מדינה ולא מייצגת את הקרן שמימנה אותה, ואוי ואבוי אם אומנות תתחיל לייצג מדיניות. הבעיה עם הבמאי של עג'מי הייתה בעיתוי. שבוע לפני האוסקר הוא נזכר שמדינת ישראל היא גזענית, ויום לפני האוסקר הוא נזכר לציין שהוא... לא מייצג את מדינת ישראל! כוכב החומו של עג'מי, אבו מרואן, יעניק בקרוב את שמו למוצר חדש של סלטי צבר. צפיתי בתוכניות אנגליות מופלאות, וחלפתי בזיפ זופ על פני ישראליות, שרובם נראו כשאריות רעילות של שימי תבורי. העליונות הבריטית כל כך מוחצת, שזה כואב!